ברוכים הבאים שוב למפגש שלנו. איזה כיף לראות אתכם, מאוד מרגש. אלכס, מה נשמע? שלום חברים. זה כיף לראות את כולכם. אפשר לעשות הכל בתוך כיסא, ואני ממש השתממתי שממש אפשר להזיע. אז לשלב את הידיים, לשים אותם על הקודקוד, להביא את המרפקים קדימה. ולרי, תחייך! שבוע שעבר העפת אותנו במפגש. הנה, ברני מחייך, איזה דוגמה מצוינת. ואלכס מחייך. בואו נתחיל. אנחנו רוצים לראות את הפרצופים הכי מצחיקים שלכם. את הפרצוף הכי מצחיק שאתם עושים לנכד שלכם. אקשן! גדול, ישראל היפה! איילה, איזה יופי, תעשי את זה עוד הפעם, איילה! אתם כבר אנשים מבוגרים, עברתם הרבה בחיים, והיינו שמחים לשמוע מכם איזשהו דבר שהיה במשפחה שלכם, שמרגש אתכם עד היום הזה. ברוך השם, עד היום יש לי כבר 7 רגעים מרגשים, ללידות של הנכדים, לכל נכד, ממש מרגש את כולנו, את כל המשפחה. הבן שלי נולד פג, עשינו לו ברית מילה רק בגיל 2.5. וערב לפני הברית, הדודות שלי החליטו לעשות שמח יותר מהגיל, הלכו לבית כנסת, הביאו כיסא של אליהו הנביא, זה כיסא כזה גבוה יפה, שמו את התינוק עליו, ועברנו ערב שלם בריקודים ובשמחה. היי לכולם, מה שלומכם? ישראל, שמעתי שעמדת כמה סירי בריאות. האוכל טעים יותר, שעושים את זה באהבה. אולי יש לכם סימני שאלה שקשורים לתזונה שלכם. שמעתי שממליצים על ויטמין D לחיזוק נגד הקורונה. זה נכון? ואם, אז איזה דרכים טבעיות יש לצרוך אותו? סלמון יש בו ויטמין D, סרדינים, אגב, זה משהו שלא צריך הרבה להתעסק, סרדינים, קופסת סרדינים. איך אפשר להכניס את האהבה לטעמים האלה של הירקות והפירות לילדים הקטנים יותר, באיזה צורה? אנחנו עוברים לעניינים כלכליים. אני מאוד אשמח לענות לשאלות שלכם, תרגישו חופשי, בבקשה. התקשרו אליי מהבנק, ואמרו לי שאתה תקבל הלוואה בריבית, אני לא יודע מה, ובפירות אני קצת מבולבל ואני לא יודע איך להתייחס לזה. יש המון הצעות נפתות, בטח עכשיו שכולם מחפשים מה לעשות, מקבלים פתאום טלפונים והצעות, ואני מבקש להזהיר אותך, ויש הונאות שלמות שבנויות רק לגיל השלישי. יש עסקים שבנויים רק על זה. אם משהו נשמע טוב מדי, הוא לא אמיתי. אני מודה לאביגדור על הכל העצות. שמחתי לעזור, ונתראה במפגש הבא. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על יום של אושר, תמימות ויושר, על יום עצוב שנעלם. עכשיו את השיר ששרנו ונהננו, כולנו מכירים אותו, אנחנו רוצים לעשות פעילות כזו, לראות איך אנחנו מצליחים להסתנכרן בינינו ביחד. אז אנחנו נמחה את זה בכפיים, בלי לשיר. 3, 4, ותודה על כל מה יופי! קדימה, בואו לשיר ביחד! את עולמים שחרת לי כל היום. כל הכבוד לכם! להיות ביחד עם החברים, אין כמו זה, אין דבר יותר טוב מזה. להתחבר עם החברים האהובים, זה דבר כזה גדול, וזה דבר כזה משמח.